בוקר טוב לכל מי שככה מצטרף לאט לאט, אנחנו נחכה עוד כמה דקות ונתחיל ב10:30. אז שוב ברוכים וברוכות הבאות כולם. אלי, אתה רוצה להתחיל? כן, בכמה מילים. אז בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים שהצטרפתם לסדנה כאן, שם ובכל מקום, למידה שיתופי דיגיטלית. אנחנו עם מיטל, אני רואה לא מעט פרצופים חדשים שלא מכירים את מיטל אולי, אבל אני רק אגיד בשתי מילים, בשני משפטים, מה מיטל עושה. אנחנו מקדמים את מיטל, אחת היחידות של מחב"א, מרכז חישובים באוניברסיטאי, ואנחנו מקדמים את נושא טכנולוגיות הלמידה בפעילות המחב"אית. מחב"א זה גוף בין מוסדי שמקדם את הנושאים האלו, ואנחנו כמיטל משלפים, מקדמים את נושא של טכנולוגיות הלמידה. בתקופה האחרונה, בימים האחרונים, אנחנו עוסקים בעיקר בסיוע למוסדות בקידום והערכות לקראת שנת הלימודים. רובנו נמצאים בתקופה שהיא מאתגרת, תקופת חירום כזו או אחרת שאנחנו צריכים לתת לה איזשהו מענה, ואנחנו במיטל מקדמים את הסיוע במספר מישורים, וחשוב לי לציין אותם. ואחר מכן כל אחד מכם מוזמן לקחת את הנושאים שנראים לא רלוונטיים ולנסות להיעזר בנו. אחד זה הנושא של סדנאות וימיים במגוון רחב של תחומים, כמובן שמכוון לאתגרים שעומדים בפני מערכת ההשכלה הגבוהה בימים הקרובים או בתקופה הקרובה, נושא של שיתופיות ונושא של הערכה שנעשה בהקדם, והיו מפגשים נוספים שעסקו בשילוב של כלים כאלה ואחרים, ואנחנו נעשה את זה יותר ויותר כדי לסייע למוסדות להיערך לקראת שנת הלימודים הקרובה בצורה או במתכונת שהיא אמורה להיות. נושא נוסף שאנחנו נסייע למוסדות, וכדאי שגם את זה תכירו, אנחנו מציעים מגוון רחב של כלים לשימוש המוסדות. יש לנו סל כלים מאוד מאוד רחב, אני אראה בשקף אחד, אפרת אם תאשרי לי לשתף, אני מראה בשקף אחד את הסל, סל הטכנולוגיות שלנו. מתוך זה גזרנו את הטכנולוגיות הרלוונטיות, ואנחנו מעודדים את המוסדות להשתמש בהן. כלים שבעיקר עוסקים באבטחת מידע, זה לנושא התשתיות, אבל כלים שעוסקים בלמידה פעילה כמו קהוט, קאנווה, מינטימטר, ווקלאפ ואחרים, אנחנו מעודדים את המוסדות להשתמש. אנחנו גם עושים ימי עיון וסדנאות סביב הנושאים האלו. כלים שנמצאים סביב למידה מעורבת, אינגג'לי קלאס, נירפוד וכולי, ואת כל מאגר המידע ותרגולים אפשר, ואנחנו מאוד מעודדים את השימוש בהם. אנחנו חושבים שזה כלים שיסייעו בתקופה המאתגרת הזאת, ולכן אנחנו גם מציעים אותם, ואנחנו גם עושים ימי עיון והדרכות סביב הנושאים האלו. הנושא השני שהייתי רוצה לשתף אתכם זה נושא של יום עיון או כנס שאנחנו מארגנים בשבוע הבא בנושא בינה מלאכותית יוצרת בהשכלה הגבוהה, חישוב מסלול מחדש. אנחנו עושים את זה בשיתוף המכון הטכנולוגי חולון. יהיו פה ממצאים, יהיו פה ממצאים מדוח נייר עמדה שיצא, שפותח, שגובש על ידי צוות חולון, ואנחנו נציג את זה, ובכלל נחשוב ביחד איך האתגרים האלה אולי מסייעים לתקופה הקרובה, ואיך אנחנו ביחד מפתחים אותם. אתם רואים את הנושאים, אני אשים את הרישום, את הקישור בצ'אט, אתם מוזמנים להצטרף. וכפי שאמרנו, הנושאים שמיטל תעסוק בהם בתקופה הקרובה זה באמת לסייע למוסדות להשכלה גבוהה להיערך לשנה הקרובה. יום העיון הזה הוא אחד מהמפגשים האלו, כפי שציינתי. צוות מיטל, אפרת, ענת ושותפים אחרים שתכירו אותם לאורך היום, יכינו את היום הזה. אנחנו חושבים שזה נושא, אחד הנושאים המרכזיים והעיקריים שמוסדות התמודדו איתם, מעבר לחוסן ופעילות אחרת, אבל זה אחד הנושאים שאנחנו חושבים שאתם תאלצו להתמודד, ולכן גיבשנו את הימי עיון האלו. אנחנו נגבש סדרה נוספת של ימי עיון שגם יעסקו בנושאים האלה, ואתם מוזמנים להשתתף. אז אני מעביר את הבמה לאפרת, ואם יש שאלות נוספות בהמשך אז אתם מוזמנים לפנות אלינו. בבקשה אפרת.
אוקיי, טוב, תודה לי. אז שוב ברוכים וברוכות הבאות. אנחנו נתחיל לדבר היום על שיתופיות בהוראה מקוונת, וננסה באמת לכוון את המפגש שלנו לפתיחת שנת הלימודים במצב החירום שבו אנחנו נמצאים. נתחיל עם איזשהו פתיח ממש קצר על, באופן כללי על כוחה של קבוצה, כי למידה שיתופית היא פרקטיקה, אבל מעבר לזה שהיא פרקטיקה היא גם ערך מאוד מאוד חשוב, בטח ובטח בימים של שגרה שמקדמת מיומנויות רבות מאוד, ואני חושבת שהכוח של הקבוצה גם בשבילנו כמרצים וגם בשביל הסטודנטים והסטודנטיות שלנו יכול להיות מאוד משמעותי בחזרה ללימודים בתקופה הזאת, אחרי איזשהו רצף שנשבר. אחרי ההרצאה הזאת אנחנו נערך את טליה קולודני, בוקר טוב טליה, מנהלת שותפויות בינלאומיות באנגייג'לי, שתציג לנו את אנגייג'לי מתוך המקום של איך לייצר שיתופיות, רציפות וחיבור אנושי בכיתה דיגיטלית חכמה. אחר כך נתנסה בכלי נהדר, פתוח, זמין לכולם, מירו, כמרחב עבודה וירטואלי בלתי מוגבל, ואותו כמובן יציג דורי אוריאן, שאנחנו שמחים מאוד לארח אותו כאן איתנו, ראש בית הספר לעיצוב במכללת סמינר הקיבוצים. ובחלק האחרון של המפגש נערך את אימנואל קלמו, Good morning, אימנואל. ההרצאה של אימנואל תהיה באנגלית, והוא יציג לנו את קלאס, שהיא מערכת ניהול למידה מבוססת זום. ככה שאנחנו באמת ננסה להנגיש את הנושא של למידה שיתופית, גם בכיתה, גם בהוראה סינכרונית וגם בהוראה סינכרונית, ולתת איזושהי טעימה מכל אחד מהרצפים האלה. אז כמו שאמרנו, אנחנו באמת עובדים גם בפנים אל פנים בקבוצות, ואני בטוחה שכולנו עושים את זה בצורה כזאת או אחרת. אנחנו קצת נדבר היום יותר על פרקטיקות ועל כלים דיגיטליים ופלטפורמות שיכולים לתמוך, גם בלמידה פנים אל פנים וגם בהוראה מקוונת, במפגשים סינכרונים ובמפגשים אסינכרונים. רציתי ככה לפתוח עם איזשהו משפט של אלפרד אדלר, הרחק בשנות ה-30, שאומר שהרני חלק ממשהו יותר גדול ממני, ולכן ככל שלסובב אותי יהיה טוב יותר, כך ייטב גם לי. ואני חושבת שאני מאוד מתחברת למשפט הזה, כי הוא בעצם מדגיש את המאפיין החברתי בכלל במהות של האדם ובלמידה. ואני חושבת שגם אנחנו מתוך הניסיון האישי שלנו יודעים שהמאפיין החברתי מאוד מאוד חשוב גם למוטיבציה וגם להעמקה בהבנה של הלמידה. אז לפני שנתחיל, אני רוצה ככה להתחיל עם איזשהו, גם דוגמה עבורכם שתוכלו להשתמש בכיתה, ואנחנו גם נתנסה כמודלינג בדוגמה הזאת. הכלי נקרא ויקה פרו, זה כלי פיתוח כחול לבן, שבעיקרון עוסק בקלפים טיפוליים, הוא מיועד לאנשי טיפול, אבל לא רק, הוא גם יש לו ערכות וחדרי משחק לזום, שאפשר להשתמש בהם בכיתה, לפיתוח של קבוצה, לאיזשהו יצירה של תקשורת וקשר ראשוני בקבוצות. אז בואו נתנסה בו ככה כמה דקות, אתם יכולים להיכנס עם ה-QR, אני אשים גם את הקישור בצ'אט, ואתם יכולים לנסות לבחור קלפים במשחק, את כל הקלפים כמה שאתם רוצים, שמשקפים את הכוחות שאתם הכי אוהבים בעצמכם, ואתם מרגישים שהם באמת באים לידי ביטוי בימים האלה, ואתם נעזרים בהם בתקופה הזאת. אז יש כאן בצ'אט גם את הקישור למי שרוצה, ואפשר להיכנס גם עם ה-QR. וככה ניתן שתי דקות, אתם רושמים פשוט את השם שלכם, לא צריך להירשם, ואני כבר אשתף את התוצאות.
כולם הצליחו להיכנס? תוכלי בינתיים לחזור על השם של הכלי ועל כן, להגיד עליו כן, משהו, אז תודה. נעביר, כן, אני אעביר את הקישור של הכלי, הוא נקרא ויקה פרו. אז אני שמה כאן בצ'אט את הקישור לדף הבית, ואתם תמצאו שם ממש ערכות להוראה בזום. ומי שכאן שאלה מה הייתה השאלה, אז השאלה היא איזה כלים, תבחרו את הכרטיסים עם הכוחות שאתם מרגישים שאתם הכי נעזרים בהם בתקופה הזאת, כוחות הפרטיים שלכם. אז בואו ניקח עוד דקה ואני אציג את התוצאות. מסתדרים? אוקיי, לחיצה, מעניין. שולחת את זה אלייך אוטומטית? כן, אני רואה כאן את התוצאות. לא צריכה לאשר שום דבר. לא, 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 פשוט נכנסים, רושמים שם, אין צורך להירשם, נורא פשוט. אני מאוד אוהבת את הקלפים הוויזואליים. ואם אני אציג עכשיו, אז בואו אני אציג את הקולאז' שלנו, הקולאז' הקבוצתי שלנו. אז רואים? אז יפה, יש לנו כאן, קודם כל כוח האופטימיות הוא כוח שהוא בולט בקבוצה הזאת. רובכם רשמתם את הכוח הזה ככוח מוביל ומניע. כוח המיקוד במטרה וכוח ההקשבה. הם כוחות גם בולטים כאן, כוח הנתינה וכוח התקווה. אז באמת, בככה יחסית כוחות מובילים, אני חושבת שכוחות גם, כל הכוחות האלה, בטח אופטימיות, מיקוד במטרה, הקשבה, נתינה ותקווה, הם כולם מאוד מאוד עוזרים לנו גם באופן אישי, אבל אנחנו גם יכולים אחר כך למנף אותם גם בקבוצה כדי להקשיב ולתת אחד לשני וליצור אופטימיות ולתרום אחד לשני באופטימיות. אז תודה, ממש תודה לכם על ההשתתפות הזאת, וככה זה, כן, הכלי כרגע הוא חינמי, הוא בדרך כלל לא חינמי, אבל בגלל המצב הנוכחי, הם פתחו אותו ככה לכולם, וזה יכולה להיות, יש שם המון חדרי משחק, המון משחקים מוכנים לזום, וזה יכול להיות התנסות ממש מעניינת לתחילה של בנייה של קבוצה. אז בואו נמשיך ככה בהצגה של הנושא שלנו. אז זה בעצם הכוחה של הקבוצה, ואם אנחנו מדברים על למידה שיתופית ועל קבוצה, אז יש המון המון הגדרות ללמידה שיתופית, ולקחתי כמה מאפיינים שחוזרים הרבה, הרבה במחקרים ובהגדרות, המאפיינים המרכזיים, של איך אנחנו יודעים שבכלל הלמידה נעשית שיתופית, רק הסטודנטים מדברים אחד עם השני. אז מאפיין ראשון הוא שבאמת הלמידה היא אקטיבית. הלומדים, הסטודנטים הם פעילים, הם מעורבים בלמידה, והמרצים משמשים יותר כמנחים או כמנטרים את הפעילות. ההוראה או הלמידה יוצרת איזושהי חוויה משותפת, זאת אומרת נרקמים יחסי גומלין בין המשתתפים והמשתתפות, כשיש לנו גם פעילויות משותפות וגם מטרה או מטרות משותפות שלמענם אנחנו פועלים, ומצורך זה נוצרת גם תלות הדדית בינינו. תלות הדדית גם כדי להשיג את המטרות שקבענו המשותפות, וגם כדי לבנות את התוצרים המשותפים של הקבוצה. הסטודנטים והסטודנטיות אחראים ללמידה. הפעילות, כן, הם אחראים, הם לוקחים את האחריות על הלמידה יותר אליהם, פחות על המרצה,
וכמובן חלק אינרנטי מזה זה שהם ממשווים את תהליכי החשיבה שלהם. כל תהליכי הרפלקציה, גם האישיים וגם הקבוצתיים, מה עבד יותר טוב, מה עבד פחות טוב, איך הצלחנו, מה עוזר לנו להצליח, מאוד חשובים כחלק מתהליך הלמידה. ומתגבשות נורמות. כל קבוצה מגבשת את הנורמות של תהליכי העבודה שלה ודרכי ההתקשרות שלה, ובהמשך אנחנו נראה כלים דיגיטליים שמאוד יכולים לתמוך בגיבוש של נורמות קבוצתיות. אז יש... אפרת, לשאול לגבי הקלפים? כן. אז רק פשוט הפקת את הקישור מהלינק הזה ששלחת עכשיו. נכון. את פשוט שמה את זה בצ'אט, ואז זה אוטומטית מראה לך את התוצאות, את משתפת? לא, אז זהו, אז יש שם כמה סוגים של פעילויות. אני בחרתי פעילות שנקראת קולאז' קבוצתי, שהיא בנויה לזום, שבה באמת כל משתתף בוחר את הקלף, ואחר כך אנחנו רואים מה הקלפים החזקים שלנו כקבוצה. מקבלים איזשהו קולאז', אבל זה יכול להיות גם עבודה אישית, איזושהי רפלקציה אישית, זאת אומרת, יש כל מיני סוגים של פעילויות. פשוט צריך לבחור את הפעילות, ולכל פעילות יש קישור, ואת הקישור של הפעילות שמים בצ'אט. מעולה, תודה. זהו? יש הגבלת משתתפים? סליחה, עוד שאלה? לא נראה לי, לא. לא שכתוב שם. ממש מקסים, תודה. אז אנחנו מדברים על רצפי הוראה משתנים. זאת אומרת, אנחנו יכולים בלמידה פנים אל פנים, לעשות פעילות מסוימת בשיעור שהיא פעילות קבוצתית. אנחנו יכולים באמת ליצור למידה מתמשכת אסינכרונית בין המפגשים הסינכרונים, בין מפגש למפגש, אם זה... המפגש הסינכרוני יכול להתקיים פנים אל פנים או בזום, והפעילות ביניהם יכולה להתרחש במרחבים הדיגיטליים, אם זה מודל, אם זה אינגייג'לי, אם זה קלאס, יכולים להתרחש באופן קבוצתי, ואנחנו יכולים לעשות פעילות מתמשכת לאורך כל יחידת לימוד מסוימת, או ממש לאורך קורס שלם כפעילות קבוצתית ברמה כזאת או אחרת. גם את הקבוצות אנחנו מארגנים כמובן בהתאם לאופי של המשימה, לאופי של הלומדים שלנו, אנחנו צריכים להכיר את הכיתה, ולכל פעילות לבנות את הקבוצה המתאימה. יש פעילויות שיכולה להתאים לזוג, יש פעילויות שמתאימה לקבוצת עבודה, כשאנחנו יודעים, מחקרים אומרים, שקבוצת העבודה האידיאלית, גודל הקבוצה, הוא בין 4 ל-6 משתתפים. פחות מזה זה קצת מעט מדי, מעבר לזה תמיד יש את אלה שעושים יותר והנגררים יותר, אז זה בערך פחות או יותר גודל קבוצה אידיאלי, אם אתם יכולים וזה מתאים לכם לבנות קבוצות כאלה, ואפשר גם לעשות פעילויות במליאה, שגם הם יהיו ברמה כזו או אחרת פעילויות קבוצתיות. אז יתרונות, אני מאוד משוחדת בעיניי, יש המון המון יתרונות לפעילויות של למידה שיתופית. קודם כל אמרנו שזה מגביר מאוד את המעורבות בתוכן הנלמד. היא נותנת מענה לשונות. כן, אפשר לתת מענה לשונות בכיתה, וכל הכיתות שלנו הן שונות בהרבה מאוד רמות, בפוטנציאל קוגניטיבי, רגשי, חברתי, וכל אחד תורם ומאשיר את הקבוצה שלו במה שהוא חזק בו, ונתרם במקומות שבהם הוא צריך יותר עזרה מאחרים. היא כמובן, אחד היתרונות הכי גדולים זה רכישת מיומנויות למאה ה-21, חשיבה ביקורתית, שיפוט, הסקת מסקנות, חדשנות, יצירתיות, התמודדות עם כישלונות, למידה עצמאית, עבודה צוות ועוד הרבה מאוד מיומנויות. היא מאוד מתאימה לפעילויות שצריך להדגיש בהן מגוון של נקודות מבט, וכמובן של ריבוי האינטליגנציות. אני אף פעם לא אחשוב לבד על כל האפשרויות כמו שאנחנו חושבים עליהן בקבוצה. ומחקרים מראים שלמידה שיתופית, לא השיתופיות כשיתופיות, משפרת את הישגי הלמידה, אבל למידה שיתופית, פעילות שבנויה נכון ומעוצבת נכון, שהמטרה מאוד ברורה וכל לומד וסטודנט יודע בדיוק מה התפקיד שלו, ופרקי הזמן מוגדרים בצורה נכונה, אם היא מאורגנת נכון, היא גם משפרת, היא מציגה שיפורים בהישגים הלימודים. אבל יש גם אתגרים, היא לא באמת אינטואיטיבית לכולם, בטח לא בהתחלה, לא כולם אוהבים בכלל לעבוד בצוות וגם לא כולם יודעים, יש איזו רמה מסוימת של מיומנויות בסיסיות שאני צריך לדעת. גם דרכי הערכה הן הרבה פעמים מורכבות, איך אני מעריך את הפעילות של הקבוצה, איך אני מעריך את ההשתתפות של כל אחד מהחברים בקבוצה, ותמיד יש את לא כולם שותפים, אנחנו יודעים שיש סטודנטים שפעילים יותר,
וכאלה שפעילים פחות, וזה בסדר. אבל זה איזשהו אתגר שאנחנו צריכים להיות מודעים אליו ולהתמודד איתו. שוב, הלמידה השיתופית המקוונת והשימוש בסביבות מקוונות הופכים את הלמידה ליעילה יותר. סביבות מתוקשבות מאשר סביבות מסורתיות מדגישות יתרונות ללמידה שיתופית. קודם כל, אולי מהסיבה הפשוטה שכל הכישורים של עבודת הצוות הרבה יותר גלויים. אני יכולה לעקוב מי כתב מה בבלוג או בפורום, אני יכולה לראות בקבצים שיתופיים בדיוק מה התרומה של כל אחד מהמשתתפים, ותכף נראה בדוגמאות איך באמת אפשר לנטר את הלמידה השיתופית בסביבה מקוונת יותר מאשר פנים אל פנים, ולמדוד ולהשוות. והיא כמובן מאפשרת גם לפרוץ את הגבולות של הכיתה, ללמוד נושאים בינתחומיים, לצרף משתתפים שלא הייתי יכולה לשתף אותם דווקא בכיתה פנים אל פנים. אז אני רוצה רק להציג ממש בקיצור, ואז נעבור להצגות האחרות, איזושהי מסגרת מושגית כדי שתקבלו איזשהו מושג לגבי מיון של רמות התקשורת בין הלומדים, מסגרת מ-2006 של סלמונס, שהיא באמת ניסתה לעשות איזשהו רמות של שיתופיות או רמות של פעילויות שיתופיות, כשהתייחסה לרמת שיתוף הפעולה, לאופי של הפעילות הלימודית ולהתפתחות האמון בין חברי הקבוצה, והיא בנתה איזשהו מדרג שמתייחס לשלושת הפרמטרים האלה, כשמדובר על רמת אמון גבוהה לעומת רמת אמון נמוכה. כשהרמה הנמוכה ביותר היא דיאלוג, פשוט אני מחליפה רעיונות בדיון, אני יכולה לכתוב משהו בפורום, הסטודנטים יכולים להגיב, אז אין כאן ממש איזושהי שיתופיות ברמה של יצירה, אבל יש כאן עזרה, החלפה של דעות, ולא חייבים להכיר אחד את השני, קצת כמו הפעילות הראשונה שעשינו בתחילת השיעור, בתחילת המפגש. הפעילות עם רמת אמון הקצת יותר גבוהה היא משוב עמיתים, זאת אומרת אני מעבירה את התוצר שלי לעמית, מקבלת עליו ביקורת לפי איזשהו מכוון ש... בנוי מראש, הביקורת כמובן צריכה להיות עניינית, אובייקטיבית, וכאן דרוש באמת רמה של אמון וקשר יותר חזק בין המשתתפים. השיתופיות, הבאה בתור היא שיתופיות מקבילה, שבה כל משתתף מבצע מרכיב שונה במשימה משותפת, כמו נאמר במצגת שיתופית שכל אחד אחראי על שקף אחר, ובסוף יש לנו תוצר שיתופי, נדרש פה יותר שיתוף פעולה בין הלומדים. השיתופיות הבאה בתור היא שיתופיות עוקבת, שבעצם מישהו מכין תוצר, ואני ממשיכה את התוצר שלי על הבסיס של העבודה של הקבוצה הקודמת או של המשתתף הקודם, אז פה באמת נדרש באמת דיבור יותר, שיתוף יותר, אחריות יותר גדולה בין המשתתפים, וגם אמון גבוה יותר. והשיתופיות הגבוהה ביותר, שאנחנו לא נתחיל איתה בשיעורים הראשונים, אלא אנחנו נבנה. אני מציעה לבנות לאט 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 את המדרג כדי להרגיל את הסטודנטים לרמות של שיתוף, להתחיל עם דיאלוג ולהמשיך לאט לאט עם רמות שיתופיות יותר גבוהות, עד שבאמת השיתופיות הגבוהה ביותר היא סינרגטית, שבה כולנו צוות עבודה, כל אחד אנחנו ממזגים את הרעיונות, כולנו עובדים יחד על פרויקט, וגם אם כל אחד אחראי על משהו, אז כל הזמן יש איזושהי עבודה איטרטיבית של לבדוק מה אחרים עשו, ולהיות איתם בקשר מתמיד. אז שתי דוגמאות נאמר למשימות לימודיות שיתופיות, אחת זה ג'יקסו, שבה אני מחלקת את הנושא הנלמד לתתי נושאים, נאמר לארבעה תתי נושאים, את השאלה הגדולה, ואני מחלקת את הכיתה לקבוצות הם, לפי מספר הנושאים, בכל קבוצה, אם יש ארבעה נושאים, בכל קבוצה ארבעה סטודנטים, וכל סטודנט אחראי על תת נושא. אחר כך הסטודנטים מתפזרים לקבוצות התמחות הומוגניות. זאת אומרת, כל מי שאחראי על נושא מסוים, כולם בקבוצות ההתמחות, הם מתמחים בנושא, הם חוקרים אותו ביחד, ואז הם הופכים להיות מומחים בנושא הזה, הם חוזרים לקבוצת האם שלהם, ומלמדים את העמיתים בקבוצת האם על תת הנושא, וככה כולם, בסופו של דבר, בכל קבוצה, נוצר שיתוף, כל המומחים, ביחד בונים את התוצר של הנושא הכללי. המרכיב החשוב כאן הוא התלות ההדדית בין חברי הקבוצה. אני מפתח התלות כי אני חייבת ללמד את העמיתים שלי בצורה כזאת שהם יבינו טוב, שנוכל לבנות ביחד
תוצר שיתופי. ועוד דוגמה קטנה זה think per share, אתם בטח מכירים, אני מעלה איזושהי שאלה גדולה, מבקשת מהסטודנטים לחשוב עליה, אז יש כאן שילוב בין למידה עצמאית ללמידה שיתופית, לרשום את התשובות שלהם או את הדעות שלהם על השאלה, לרשום לעצמם, ואחר כך הם יכולים להתחלק לזוגות, אפשר לעשות את זה בזום וחלוקה לחדרי זום, לדון כל אחד ולהשוות את התשובות שלהם, לנסות לשכנע אחד את השני, ושיתוף במליאה בנקודות המבט השונות, אנחנו יכולים אחר כך לאסוף את כל נקודות המבט בקבצים שיתופיים, וככה לקבל באמת מגוון של דעות על איזושהי שאלה גדולה שעלתה בכיתה. אז אלה דוגמאות קטנות לבאמת רמות שיתופיות משתנות ורמת אמון משתנה בפעילות הלמידה. אנחנו כן מציעים אליכם לפנות אלינו לכל ייעוץ והרחבה שאתם רוצים כדי לעזור לכם לעצב למידה שיתופית וגם להצטרף לקהילת הלמידה שלנו בנושא הוראה בשיטת PBL. יש לנו קהילה במיטל שבה אנחנו באמת דנים ב-PBL שזו רמה גבוהה של שיתופיות, למידה מבוססת פרויקט או בעיה. אם ענת יכולה אחר כך לשים בצ'אט את הקישור ולקבוצה, ואז אתם יכולים להצטרף. אז אנחנו נשאיר את השאלות לסוף ונעבור עכשיו לטליה קולודני, מנהלת השיתופיות הבינלאומיות של אנגייג'לי, שתציג את היכולות של אנגייג'לי בלמידה שיתופית. אז בבקשה, טליה. שלום לכולם, תודה רבה שהזמנתם אותי היום. קודם כל, לפני שאני אשתף, אני רוצה להודות לכם, זה ממש לא מובן מאליו ש50 ומשהו אנשי ונשות חינוך מתכנסים כדי ללמוד ביחד בימים כאלה. אני יודעת שאני באופן אישי בנשימה עצורה היום, ובטוחה שעוד רבה מכם מזדהים עם התחושה הזו. אז ננסה רגע לצלול לתוך הנושא שבאמת הצוות של מיטל אתגר אותנו בו, של למידה שיתופית וכל מיני רעיונות והשראות של איך אפשר לעשות את זה טוב יותר. אני אנסה רגע לשתף, תגידו לי אם אתם רואים את הדבר הנכון. רואים? כן. אוקיי, מצוין. אז במילה עליי, שמי טליה קולודני, אני ירושלמית, אני כבר כ3 שנים מובילה את השותפיות הבינלאומיות, כלומר מחוץ לארצות הברית, באנגייג'לי, שזה סטארט-אפ שהוקם ממש בשיא הקורונה, על ידי יזמים ותיקים ומנוסים. אם אתם מכירים את השם דפנה קולר, המייסדת השותפה של קורסרה, ודן אבידה שהוא המנכ״ל, שהוא יזם ומשקיע ישראלי לשעבר, ופרופסור סרג' פלוטקין שהוא פרופסור למדעי המחשב אמריטוס מאוניברסיטת סטנפורד. באמת מתוך המחשבה הזו שבתקופת הקורונה כולנו עברנו ככה במוד חירום משברי ללמידה והוראה אונליין בכלים שהיו לנו, במה שהיה נגיש לנו, בפלטפורמות כמו זו שאנחנו משתמשים בה היום, שנועדו לפגישות בסביבה עסקית, ובאמת היה חסר משהו שהוא נועד ללמידה, וזה הרעיון של אנגייג'לי. אנחנו היום נדבר יותר מהנקודת מבט שאפרת פתחה איתה, כלומר, באמת הפריזמה הזו של למידה שיתופית. אז מי שמעוניין ממש בהדגמה של המערכת, של המוצר, אני אשמח אם תכתבו לי ונקבע בנפרד, ואני ממש אראה לכם את המערכת. אבל היום באמת נדבר על כמה רעיונות של איך זה נראה. אז חשבתי להתחיל ככה בהמשך לשיחה שפתחנו בה, שאפרת פתחה בה, שבאמת כולנו מבינים את החשיבות ואת הערך של למידה שיתופית ושל שיתופיות, אבל זה מאוד קשה ליישם את זה, מאוד קשה ליישם את זה, ורציתי לפתוח בשאלה, אם תוכלו לשתף בצ'אט, אם נתנסיתם בלמידה שיתופית אונליין, מה האתגרים המרכזיים שאתם נתקלתם בהם? ואפשר גם לשתף אם חשבתם לעשות את זה, אבל החלטתם בסוף שלא, כי מסיבות שונות. אז אני אשמח לשמוע כמה רעיונות מכם, מה הדברים המאתגרים בדבר הזה, בניסיון ליישם למידה שיתופית, למידה פעילה בסביבת אונליין. בוא נראה, אני מתחילה לראות. יצירת קשר אישי, חוסר שיתוף פעולה. התלמידים לא מעוניינים, לא כל כך רוצים את זה באמת, לא מבינים את הערך של זה.
קשה להפעיל את קהל הלומדים, בעיית קשב בזום. זום באמת יש בו איזשהו אתגר של איך ככה לוכדים את תשומת הלב. מה עוד? עוד דברים שאלו לכם? להתאים את הרמה לגובה העיניים. איך אנחנו באמת יוצרים קשר? איך יוצרים אחד עם השני את החיבור הזה? אנשים, הסטודנטים וסטודנטיות לא מכירים את הערך של הלמידה השיתופית. כל אחד רוצה שהשני יוביל, הנטייה להיות פסיביים או טרמפיסטים בלמידה. קשה לשיתוף פעולה כשלא מכירים. אז תשובות מעולות. לפעמים זה פשוט מאוד קשה לבנות ככה את הפעילות, זה מעמיס מאוד על המרצים והמרצות ומי שמוביל את הפעילות, יפה מאוד. אז בואו נראה אם קלטתי ככה לדעתכם, שמתי פה כמה דוגמאות לדברים שעלו לי וששמעתי גם, וגם חוויתי בעצמי מתוך הוראה בזום ובמערכות אחרות. אז קודם כל, אם מנסים לעשות שימוש בחדרים וכולי, זה לפעמים מאוד מסורבל, זה דורש הרבה עבודת הכנה, מאוד מעמיס על המרצים והמרצות. סטודנטים לא תמיד אוהבים את זה, זה יוצר קצת תחושת בלגן. קשה לקבל פידבק, הרבה פעמים מרצים אמרו לי, שלחתי אנשים לקבוצות ואז הם כמו במין חור שחור כזה, אין לי מושג מה קורה איתם, אני לא יכולה לתקשר איתם, אני לא יכולה אפילו לדייק את ההנחיות, ואז אם מחזירים אותם פנימה למליאה, אז קטעתי אותם באמצע ומאוד קשה לייצר רציפות בתהליך. המעברים האלה הם לא כל כך זורמים ולוקחים הרבה זמן. והנושא של הערכה ומדידה שאפרת גם העלתה, שהוא מורכב בסוגיות האלה של אפילו הדברים שציינת שחשובים לנו בשיתופיות, כל מיני מושגים רכים יותר, מורפלים, של רמת אמון, של דברים שהזכרת. איך מודדים את זה? איך עוקבים אחרי זה בכלל? אז באמת יש פה הרבה מאוד אתגרים. אז חשבתי לפתוח בציטוט הזה של תומאס פרידמן, שפריצות דרך גדולות מתרחשות כשמה שפתאום אפשרי פוגש את מה שנחוץ נואשות, זה נשמע יותר טוב באנגלית, אבל אני חושבת שבאמת היום יש לנו כלים וטכנולוגיות וכלים דיגיטליים שהופכים את הנושא הזה של למידה שיתופית פתאום לאפשרי, ופתאום אפילו לקל. אני לא יודעת אם חלקכם מכירים את הסרטון המפורסם של פרופסור אריק מזור, פיזיקאי מהרווארד, שחקר לאורך שנים רבות, כעשור, את הנושא של למידת עמיתים, והוא ניסה לעשות כל מיני ניסויים באולם ההרצאות שלו בהרווארד. וכשאתם צופים בסרטון, אני אשלח לכם אחר כך לינק, רואים איך הוא מנסה ככה, בערך זה כל כך מסורבל, הוא מבקש מאנשים לפנות אחורה למי שיושב מאחוריהם בשורה, אבל ממש אולם הרצאות הזה בכלל לא בנוי לעבודה בקבוצות, מאוד לא טריוויאלי לארגן את זה, והוא בכל זאת עושה מה שאפשר, ובאמת מוצאים משם הרבה מאוד תובנות, אבל דווקא היום עם הטכנולוגיה, באמת יש לנו את האפשרות לפרוץ את הגבולות האלה של הסביבה הפיזית, ולייצר דברים שלא היו אפשריים בעבר. אז זה חלק מהמטרה לייצר סביבת למידה שהיא מיועדת ללמידה, שפשוט מ-0 היא בנויה לטובת למידה והוראה, עם המחשבה על מה אנחנו יודעים מהמחקר, ממדע הלמידה, ממדעי הקוגניציה, מאיך המוח שלנו עובד, ממה אנחנו צריכים כבני אדם בתוך תהליך של למידה, ולבנות את הסביבה הזאת סביב העקרונות האלה, ככה שלא נצטרך כל הזמן להתאים את עצמנו לטכנולוגיה, אלא שהטכנולוגיה תתאים את עצמה למה שאנחנו רוצים להשיג. אז זה הרעיון באנגייג'י, ובאמת זה מבוסס על עמודי התווך האלה של אנגייג'מנט, ומהשם אפשר להבין שאנגייג'מנט זה באמת מה שנמצא במרכז. יש את ההיבט הקוגניטיבי, ההיבט הרגשי, ההיבט ההתנהגותי, ובכל אחד מהם נתתי כמה דוגמאות לאיפה זה יכול לבוא לידי ביטוי בסביבת למידה. אז למשל בסוגיה הקוגניטיבית אפשר לדבר על הערכה, על שאלות הבנה, על חלוקה של משימות או של tasks כאלה, של לבדוק מה אנשים יודעים, על משוב, על peer feedback, דברים מהסוג הזה. בהיבט של הרגשי חברתי, אז באמת כל הנושא הזה של עבודה בקבוצות, של פרויקטים, של רמות אמון שאת הזכרת, כל מיני case study, סיעור מוחות, דברים שאפשר לעשות. אחר כך ראיתי שהאורח הבא ידבר על מירו, אז כל הנושא של לוחות שיתופיים, של מסמכים שיתופיים שאפשר להשתמש בו כדי לראות סנטימנטים, כדי לראות כמה אנשים משתתפים ומה האינטראקציה ביניהם. והנושא ההתנהגותי זה באמת דברים כמו כמה זמן אני משתתפת בכלל במהלך סשן כזה, זמן דיבור, רמות יד, שיתוף תוכן, כל הפעולות שאני עושה בתוך סביבה כזו. אז אלה דוגמאות של דברים שיכולים לתת לנו הרבה יותר עושר ועומק למושג הזה של מעורבות ושל למידה פעילה, ושהיום גם יש לנו את האפשרות למדוד אותם
ולהראות אותם בצורה מאוד נגישה, כדי לדעת בדיוק איפה נדרשת ההתערבות הפדגוגית, או התמיכה שלנו בסטודנטים וסטודנטיות באופן אישי או באופן קבוצתי. אז הרעיון של אנגייג'י הוא באמת שזאת כיתה שהיא מבוססת על הדינמיקה שנוצרת פנים אל פנים, ובניסיון להכניס את הקסם הזה שקורה פנים אל פנים לתוך הכיתה הדיגיטלית עם כל היתרונות של הטכנולוגיה. וזה באמת מסודר כמו שאתם רואים בתמונה עם שולחנות עגולים, כל שולחן הוא כמו מין קבוצת למידה קטנה, וזו ברירת המחדל. לא צריך לסדר את הקבוצות ולהשקיע בזה זמן או מאמץ, זה פשוט ככה מסודר באופן טבעי בתוך הכיתה, אפשר לנוע ולזוז בכיתה בצורה ויזואלית כזו, וזה ממש מרגיש כמו תנועה במרחב, כמו שהייתי עושה בכיתה פיזית, וזה מזמן לי המון אפשרויות חינוכיות שלא קיימות במערכות אחרות, ודווקא בתוך כיתה כזו נוצרות הזדמנויות לתקשורת אפילו יותר אינטימית בזכות המבנה הזה של השולחנות. אז למשל, בתחילת המפגש שלנו הערתי ככה על המוזיקת רקע, כי תמיד יש את כמה דקות הקצת מביכות האלה שלא נעים לאנשים ליצור קשר בסביבה שבה יש לוח של 50 פרצופים. מי הראשון שידבר, ככה מה, איך נוצרת דינמיקה בקבוצה של 50 שהיא שטוחה בצורה כזו. אבל דווקא בכיתה שמזמנת איזושהי אינטראקציה יותר אינטימית של שניים, שלושה אנשים שיושבים לידי בשולחן וירטואלי, מיד נוצרות שיחות באופן טבעי. יש דינמיקה שהיא ממש דינמיקה, כאילו האנשים האלה יושבים לידי בחדר, והכל באמת נבנה סביב העניין הזה של אינטראקציה אנושית. אז אני אתן כמה דוגמאות ממה שאפרת התחילה לתאר, סתם כדי להראות איך זה באמת אפשרי בסביבה שלנו. אז למשל בנושא של think pair share והיכולת לעבוד בזוגות, זה משהו שדורש אפס הכנה מבחינת המנחים או המרצים שמעבירים את התוכן או את השיעור. אפשר להשתמש במחברת אינטראקטיבית שהיא מוטמעת בתוך המערכת, היא אינטראקטיבית משום שהיא גם מקושרת להקלטות של השיעורים. אז אם אפשר לראות, אני יודעת שזה קטן, אבל יש כזה סימון של זמן ליד הטקסט שאני מקלידה לעצמי בתוך המחברת, או סקרינשוט שעשיתי למצגת, ואני יכולה אחר כך ללחוץ על הסקרינשוט הזה ולחזור לנקודה בהקלטה שבה רשמתי לעצמי משהו לזכור. אז המחברת הזאת היא מאוד שימושית במובן הזה, ויכולה לשמש לרפלקציה אישית, אינדיבידואלית או קבוצתית. וזה יכול להיות שלב ראשון בפעילות כזאת של תחשבו רגע על איזושהי שאלה גדולה, דילמה מוסרית, עסקה להשבת שבועים, כל דבר שעולה על דעתנו שאפשר להשתמש בו לרפלקציה. ואחר כך מיד בלחיצת כפתור אחת, אנשים יכולים מיד להתחיל לעבוד בזוגות, בלי לארגן את זה, בלי רשימות, בלי לחלק, בלי להבין רגע איפה כל אחד נמצא, זה קורה מיידית. ואחרי העבודה בזוגות אפשר לחזור רגע למליאה, ולהרים יד או לשתף בלוח שיתופי. הוזכר פה מירו, ואנחנו גם עובדים עם מירו, ואפשר להטמיע את מירו בתוך המערכת שלנו, או להשתמש בלוח שיתופי שהוא built in בתוך המערכת. אז אפשר גם, שוב, המעבר הזה בין עבודה בזוגות לבין מליאה הוא מיידי, הוא לא דורש את התקורה שהרבה פעמים, תקורת הזמן שהרבה פעמים נדרשת בסיטואציות אחרות. דוגמה נוספת היא של הג'יקסו, ובאמת אפרת תיארה מאוד יפה את השלבים, אז אני נותנת פה דוגמה מאיזושהי אוניברסיטה שאנחנו עובדים איתה בארצות הברית שעשו את הדבר הזה, ובאמת הרעיון כאן הוא לעבוד עם השולחנות, עם המבנה של השולחנות, כדי מיד לייצר את הקבוצות הרלוונטיות. אז בהתחלה יש קבוצות מעורבות, אחר כך מחלקים אותם לקבוצות הומוגניות, על סמך איזושהי תיאוריה חברתית כלכלית, כל אחד חוקר את הזווית שלו, ולומדים את זה ביחד בקבוצה, ואחר כך שוב בלחיצת כפתור מחזירים את כולם לקבוצות שמייצגות, בכל קבוצה מיוצגת תיאוריה חברתית כלכלית אחרת, ואפשר עכשיו לנהל דיון עשיר ולראות איזה זווית ייחודית כל תיאוריה נותנת לטובת איזושהי פתרון, איזושהי בעיה חברתית שעומדת לנגד עינינו. אז כל הדבר הזה שהוא נורא מורכב מבחינת השלבים והיכולת לבנות את הקבוצות ולערבב אותן, כאן במערכת שלנו זה פשוט משהו שקורה באופן טבעי ולא דורש את ההכנה מראש. אפשר אפילו על המקום להחליט שאני רוצה לעשות פעילות כזאת, וזה פשוט קל ונוח לעשות את זה. דוגמה נוספת שרציתי לדבר עליה היא באמת היכולת לחלק לקבוצות בצורה אפקטיבית. כי הרבה פעמים אנחנו לא יודעים איך לחלק את הקבוצות באופן שהלמידה תהיה חיובית. לפעמים יש לנו כל מיני שיקולים כמו סטודנטים שהם יותר דומיננטיים לעומת
כאלה שהם יותר נוטים להיסחף או להיגרר. וכאן יש לנו המון אפשרויות, למשל באמצעות שאלת סקר. אני יכולה להציג איזושהי שאלה, שהיא גם מוטמעת בתוך המערכת, ולא צריך QR, ולא צריך כלים דיגיטליים נוספים. הרבה מאוד מהעומס הקוגניטיבי שאני חושבת מנחים אונליין מרגישים בימינו, הוא שאני צריכה להכיר המון המון כלים דיגיטליים שונים, ולראות איך אני משלבת אותם ומלבישה אותם על גבי זום או על גבי משהו אחר, כדי ליצור את האינטראקציות. והרעיון כאן הוא פשוט שהכל מוטמע והכל נמצא בתוך מקום אחד, ולא צריך את הדברים החיצוניים האלה. אז אני מציגה שאלת סקר, ואז שוב, בלחיצת כפתור אחת, המערכת מסדרת לי אוטומטית את הקבוצות, ככה שהן יהיו קבוצות הטרוגניות, שכל קבוצה תשקף כמה נקודות מבט, כמה תשובות שונות, ומיד נוצרת לי סביבת שיחה ודיון הרבה יותר עשירה. ואני לא צריכה... אפשר לשאול שאלה קצרה, את מה שאת אומרת עכשיו, אבל צריך להגדיר בדרך כלשהי, או שזה פעילות מסוימת שהיא מוטמעת בתוך המערכת? אז את, למשל אתה יכול להחליט איזו שאלה אתה מציג, איזו שאלה אתה שואל, אם זה דילמה מוסרית, אם זה שאלה בפיזיקה. לא, אין בעיה, אבל אני שואל בעצם, החלוקה הזאת על פי בעצם דעות שונות, היא בעצם... היא אוטומטית, היא בלחיצת כפתור. אוטומטית, זה כלי שמוטמע בתוך המערכת. חלוקה על פי poll results, ואתה יכול להחליט אם זה קבוצות הומוגניות או הטרוגניות. אם אתה רוצה שכל מי שענה תשובה A יהיה ביחד בקבוצה, זה קבוצה הומוגנית, ואם אתה רוצה קבוצה הטרוגנית שכל תשובה תהיה מיוצגת בכל קבוצה, זה הטרוגני. ואלה שתי האפשרויות, וזה הכל בלחיצת כפתור. לא צריך להכין את זה מראש. זה פשוט מוטמע בתוך האפשרויות במערכת. נטליה, engage לי, אנחנו נכנסים דרך הזום, ואז איך זה עובד? אז אני אסביר. Engagely היא בעצם מערכת הוליסטית, היא נותנת לכם סביבת למידה שהיא מחליפה את הזום. יש בה גם את האלמנט של וידאו ושל יכולת אינטראקציה ושל כל מה שאנחנו עושים עם הזום, גם שאלות סקר, גם לוחות שיתופיים, גם מסמכים שיתופיים, כל הדברים שאתם בדרך כלל צריכים לעשות מין פאזל כזה של הרבה מאוד כלים דיגיטליים שונים על גבי פלטפורמת וידאו, זה נותן לכם את הכל ביחד, והיתרון של זה הוא ש... יש לכם גם יכולת אנליטיקות מאוד מתקדמות, שכל דבר שקורה בתוך הפלטפורמה, אתם אחר כך יכולים לראות, ולראות למשל מה רמת ההתקדמות של כל סטודנטית, או איך אתם יכולים לתכנן את השיעור הבא, ככה שבאמת תעברו על הדברים הכי חיוניים, או איפה היו טעויות נפוצות, כל מה שקורה בתוך המערכת, הוא נמצא בתוך איזשהו דשבורד שאתם יכולים לראות, גם ברמה האינדיבידואלית, גם ברמה הקבוצתית, וגם באינטראקציה עם התוכן. לא רק זה, זה גם נותן לכם איזושהי אינדיקציה של איך אנשים לומדים מחוץ לזמן השיעור. כי כשהם רוצים להיכנס ולצפות בהקלטה, שוב, לא צריך מערכת חיצונית. ההקלטות הן גם חלק מהסביבה הזו, ואתם נכנסים ממש לאותה כיתה, ויכולים לצפות בהקלטה של השיעור, ולענות על שאלות סקר, ולהיכנס אפילו עם עמיתים. למשל, אני יכולה להגיד, אלי, בוא ניכנס רגע ל-Engagely, נצפה בחלק מההקלטה מהשיעור הקודם, ואז נעבוד ביחד על הפרויקט שלנו, והכל באותה סביבה. אז גם האינטראקציה הזאת תהיה זמינה לי, ואני יכולה לראות אותה דרך המערכת הזו. הפלטפורמה הזאת מחליפה גם בעצם, היא יכולה גם להחליף נגיד את המודל בעצם, בכל מה שקשור בעצם לדיווח על, או לריכוז כל הפעילויות שאנחנו עשינו בשיעור מסוים, כל החומרים, או שזה בכל זאת משהו אחר? אז השאלה מצוינת, ואני חושבת שזה מאוד תלוי איך אתם עושים שימוש במודל, ומהם הפונקציות שמשמשות אתכם במודל. היום אנחנו עושים אינטגרציה מלאה עם מודל, ועם כל מערכות הניהול הלמידה המובילות בעולם, אז מאוד קל להכניס את Engage לתוך המודל, בדיוק כמו שזום היום מופיע כאפשרות בתוך המודל, ואם משתמשים במודל רק איזשהו ארכיון תוכן, אז באמת לפעמים יש כאלה שמחליטים שהם לא זקוקים לו יותר, כי Engagely מספקת את היכולת הזו לנהל תוכן, לתת משימות, לעקוב אחרי התקדמות של לומדים וכו'. אז זה מאוד תלוי באיזה אופן עושים שימוש במודל. מה העלויות? זה חינמי, יש עלויות? כן, בוודאי, זה לא חינמי. אני לא מכירה אף כלי בסדר גודל כזה שמספק כל כך יכולות שהוא חינמי. אנחנו עובדים עם ארגונים, כלומר, מי שמעוניין לעשות שימוש במערכת הזו, אז בהחלט מוזמנים לפנות אליי ונעשה איזשהו קישור עם האוניברסיטה או עם המכללה או עם הארגון שאתם מייצגים. יש לנו הרבה פרויקטים והרבה שיחות עם מוסדות וארגונים בישראל ובעולם. אנחנו ארגון מאוד בינלאומי, אז עובדים בהרבה מאוד מדינות ברחבי העולם.
ומי שרוצה עוד פרטים, אז שמתי את המייל שלי בסוף המצגת. אני אגיד על זה משהו. וזה כמובן נמצא בסל הטכנולוגיות של מיטל. נכון, אז אפשר גם דרך מיטל ליצור קשר ולפנות לאלי או לענת, ולקבל מידע נוסף. אז אני רק אשלים שני משפטים כדי להראות את סוג התובנות שאפשר לקבל מפה, ואז אנחנו נסיים, אני אשמח לענות על שאלות נוספות. אז באמת דוגמה למה שאפשר לראות כאן זה שברגע שהם מזמינים את המשתתפים להיות באינטראקציה אחד עם השני סביב שולחן, אז מיד רואים את רמת המעורבות עולה. ושני הפיקים האלה שאתם רואים כאן זה שיחות או עבודה בקבוצות. וממש רואים באופן ישיר את ההתערבות הפדגוגית או את הפעילות הלימודית שהוכנסה כחלק מעיצוב הלמידה, כחלק מהסשן, וזה מיד בא לידי ביטוי בנתונים ובזמן הדיבור ובאינטראקציה בין הלומדים. אז זו דוגמה אחת. ציינתי את הסביבה האסינכרונית שלנו וכמה שהיא אינטראקטיבית ומזמינה, ושאפשר גם להיכנס אליה ביחד ולא רק לחוות את חוויה הבודדה הזאת של לצפות בהקלטה באופן פסיבי ולצפוך תוכן, אלא להיות ממש באינטראקציה עם תוכן ועם עמיתים. וכמובן אי אפשר בלי AI, אז בגרסה האחרונה שלנו כבר הכנסנו הרבה מאוד כלים מאוד מעניינים ושימושיים שמבוססים על יכולות של בינה מלאכותית, למשל סיכומים אוטומטיים. אז למשל אחרי הסשן הזה, אם היינו עושים אותו על Engagely, מיד היה נשלח לכולם מייל עם איזושהי פסקה קצרה שמסכמת את נושא השיחה, על מה דיברנו היום. סינון תכנים ואיזשהו עוזר הוראה כזה מבוסס בינה מלאכותית שאפשר לשאול אותו שאלות על התוכן. אז ברגע שיש גישה לכל התוכן באיזשהו קורס מסוים, ממש אפשר להיעזר בכלי AI כדי לתת תמיכה הרבה יותר מעמיקה והרבה יותר אישית לסטודנטים וכו'. זהו, אז זה המייל שלי, ואני אשמח מאוד לשמוע מכם אם יש עניין, וכמובן, כמו שאלי אמר, אפשר גם לפנות למיטל, ונשמח מאוד לשמוע על הצרכים שלכם ועל איך אנחנו יכולים לעזור. אז שמחתי להיות פה, ואני אשמח לענות על שאלות. המערכת הזאת מבוססת על מספר משתתפים, או יש לזה, כמו למשל זום אנחנו צריכים לרכוש מספר רישיונות, כמו בביג בלו בטן לא היינו חייבים לרכוש את המספר רישיונות, אבל עדיין זה היה מוגבל רק למי שמשתמש רשום במודל וכולי, איך זה פועל כאן? אז כיוון שאנחנו עובדים מול ארגונים, וכיוון שהמערכת הזאת צריכה להיות באמת להיכנס לתוך האקוסיסטם הטכנולוגי של ארגון, אוניברסיטה או מכללה, אז האוניברסיטה מחליטה כמה רישיונות שימוש היא רוצה, אם זה לתוכנית מסוימת, אם זה לכלל האוניברסיטה, ואז לכל מי שיש רישיון יכול לקבל גישה מלאה למערכת. ביג בלו בטן זה אופן סורס, אז הם עובדים במודל קצת אחר. אנחנו חייבים לעבוד עם צוות המחשוב או ה-IT שלכם כדי לוודא שלכולם יש גישה מלאה למערכת ושכולם מקבלים את מה שהם צריכים. יש לנו גם צוות התמאה שנמצא בישראל שיכול לעזור לכם בהדרכות וללוות אתכם בתהליך ההתמאה. אז אנחנו רוצים לוודא שהחוויה של כולם היא החיובית ביותר בכניסה לשימוש במערכת הזו. טוב, תודה. המון המון תודה, טליה. זו מערכת נפלאה, אני התנסיתי בה והיא באמת מספקת מענה ללמידה שיתופית בצורה מיטבית, אז המון תודה. יש כאן שאלות, ואני חושבת שאנחנו צריכים לעבור הלאה. אולי נשאיר את השאלות לסוף. כן, שאלות לסוף. רק רוצה לציין שבאמת בתמחור או בפעילות, בסל הטכנולוגיות של מיטל בנינו את המדרגים האלו, שאפשר בעצם לנסות ולהציע את הכלי הזה או כלים נוספים, בהתאם לגודל המוסד ובהתאם לצרכים. אז גם אפשר לפנות לטליה, אפשר לפנות אלינו, גם לענת וגם אלינו, ולראות באמת מה המודל המתאים לכל מוסד. בעיקר התייחסנו למכללות ואוניברסיטאות ולגדלים שונים. אז אפשר לקחת משם רעיונות, איך אפשר להשתמש בכלי הזה. אז אנחנו נעבור לדורי, דורי אוריאן. בבקשה, דורי. לא שומעים? עכשיו שומעים, נכון? כן. אז אני דורי אוריאן, אני ראש בית הספר לעיצוב וסמינר הקיבוצים,
מה שלומדים אצלנו, הסטודנטים לומדים אצלנו עיצוב והוראת עיצוב, זה תואר ראשון, תעודת הוראה, לימודים של 4 שנים, ומה שאני אדבר עליו זה על מירו, אבל יותר אני אדבר על לוח שיתופי, אני אדגים את זה על גבי מירו, עוד שנייה למה אני חושב שמירו הוא כלי מסוים, אבל אפשר לקחת את המחשבות האלה לכל לוח שיתופי אחר, זה לא שיש לנו איזה אינטרס דווקא עם מירו. מירו כרעיון. כן. ואם עוד לא שכנעתי, עכשיו רואים את התמונה של השקיעה? כן. כן. אם עוד לא שכנעתי אתכם שכדאי גם לאנשים ללמוד אצלנו בסמינר הקיבוצים, הקמפוס שלנו נמצא במגדל שלום, זה הנוף מהחלונות, ואני משוכנע שזה הדבר שנצטרך לעשות. זה לא אונליין. רוב הלימודים הם לא אונליין. לא, התמונה. התמונה לא? לא, סתם, אוקיי. לא, התמונה היא לא אונליין. כן. אז אני אגיד בכלל, באופן כללי, מירו זה לוח שיתופי, ומאפשר לאנשים לשים תוכן ביחד, באופן אינטראקטיבי, אונליין, אופליין, איך שאנשים רוצים לעבור. ובאופן עקרוני, מירו באופן ספציפי, אבל לוחות שיתופיים בכלל, במקור לא נבנו לתוך תהליכים חינוכיים, אלא הם פותחו בתור כלים שמסייעים לעבודה בצוותים ופיתוח של מוצרים דיגיטליים בעיקר. ויש לזה השפעות על איך שהם עובדים, ברמה של ההיררכיות, בטח במירו, יש לזה השפעה על הלמידה, כאילו על הצורה שבה הכלי עובד, אבל אפשר להשתמש במירו או בלוחות שיתופיים בשביל לעשות את זה. אני רואה ממש בגדול, הלוח של המירו נראה ככה, כל בן אדם יכול לשים פתקית ולכתוב בדברים, ואחרי זה את הפתקיות האלה אני יכול לחבר אחת לשנייה, ואני יכול לעשות סורות, אפשר לכתוב טקסט, אפשר ממש לצייר. אז זה כלים בסיסיים שיש, אני חושב, גם בכל לוח, וגם אפשר, בגלל שזה במקום של סמטי עבודה טכנולוגיים, אני יכול לכתוב הערות למישהו, ואז הוא יכול לענות, ואני בעצם יכול לנהל שיחה על משהו שמישהו הניח בתוך הלוח. ואולי אני אגיד שבכלל ההבדל הגדול, אני חושב, בין לוחות עבודה שיתופיים לבין כל כלי עבודה אחר, זה המעבר של הידע לזה שהוא ידע ויזואלי, והדבר הזה שהוא ידע מרחבי ולא מבוסס רצף. אני מלמד עיצוב, סטודנטים לעיצוב בגדול, ככה הם חושבים באופן מרחבי. אני חושב שבני אדם בכלל חושבים באופן מרחבי, או לפחות רלוונטי לתת את האופציה הזאת, לחשוב באופן מרחבי ובאופן רציף. אז זה דבר אחד. הדבר השני שאני אגיד, שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על לוחות שיתופיים כמשהו שמתקיים בתוך, נגיד, בתוך פגישת זום. אבל אני, כשאנחנו משתמשים אצלנו בבית ספר במירו או בלוחות שיתופיים, אנחנו מסתכלים על זה כאילו זו הכיתה. ובעצם נוצר מרחב, שהוא מרחב דיגיטלי, שמתקיים לאורך זמן. מה שזה מאפשר בגדול, זה הסתכלות על תהליכים לאורך זמן, איסוף ידע לאורך זמן, חלל שבו המרצה והסטודנט או הסטודנטים יכולים לקיים דיונים בכל שעה, בין אם סינכרונים ובין אם א-סינכרונים. כל הדברים האלה יכולים להתקיים במירו. יש עוד פיצ'רים, כמו אפשר, יש כלים למפות חשיבה, כלים לטבלאות, יש מגוון של כלים שאני חושב שהם פחות חשובים מבחינת הדבר הזה.
בזמן שיש לנו להדגים, אלא באמת אני רוצה, אני אראה כמה דוגמאות, איך אחרי זה אנשים לוקחים את המרחב הזה ומשתמשים בו. ובעיניי, מה שנחמד בנירו, דווקא בגלל שהוא כלי שלא נועד במקור להוראה, ובגלל שהוא כלי לא מאוד מוגדר משימות, אנשים בתוך המירו, בזכות הכלים המאוד פשוטים שלו, מייצרים סביבות למידה מאוד מעניינות. ואני אשלח אחרי זה גם את הלינקים לאתר, למירו עצמם יש אתר שנקרא מירוברס, ובו אנשים מעלים את הדוגמאות של, של השיעורים שהם פיתחו, בין אם כמעט בכל נושא ש, שיש, אני רואה את זה רק לדוגמה, זה יכול להיות אובייקטים מאוד שיעורים מאוד משוכללים כאלה, כי הצד הוויזואלי שלהם הוא מאוד חזק, וזה יכול להיות גם שיעורים מאוד פשוטים, מין הנחיה, איך אני בונה היפותזה, טקסט, כמה הנחיות, וזה מאוד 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 נוח לאנשים לעבוד. שוב אני אומר, זה דוגמאות שקיימות במירוברס, אפשר לראות, יש פה, יש שם דוגמאות לאיך אנשים מלמדים פיזיקה בעזרת מירוברס, מתמטיקה, כמעט כל דבר, לא רק דברים ויזואליים. ואני חושב שמה שעוד נחמד באמת דווקא בגמישות הזאת של המירו, זה הדבר הזה שאנשים יכולים לעשות בו, לעבוד בדרך שנוח להם לעבוד, ולא בנוח, לא בדרך שהכלי אוהב שאוהבים בתוכו. אנחנו משתמשים בו באמת משיעורים ועד עבודה אישית של סטודנטים. אני אתחיל רגע מלהראות עבודות אישיות של סטודנטים. אז זה דוגמה לפרויקט גמר, בפרויקט גמר זה פרויקט שאנשים עושים אותו לאורך שנה, יוצאים משאלת חקר, מבטאים סקרים, מסקרים ויזואליים, פיתוח רעיוני. אז זו דוגמה של סטודנטית בשם מייקה ימורה, שמתעסקת בזהות המורכבת שלה, בת לאבא יפני ואמא ישראלית, ודרך זה מפתחת בסופו של דבר כלי לבישות שיתופית, ואתם יכולים לראות, היא מעלה מחשבות, היא מחברת בין מחשבות, יותר טוב מיינדמט, שהוא הרבה הרבה יותר מורכב ממיינדמט רגיל, מבצעת מחקר אנתרופולוגי, חלקו רשתי וחלקו פיזי אצל אנשים, ובהמשך הולכת לתוך תהליך של פיתוח של מוצר, שכל הזמן, וגם המחברת שלה שבה היא רושמת את המחשבות שלה, וגם הדרך שבה היא נפגשת גם עם המנחה האישית שלה וגם עם מנחים אחרים מתוך המחלקה, שזה מאפשר לנו באמת להגיע לפגישות בצורה מאוד יעילה, כי כל אחד יכול לראות את כל החומר הזה לפני הפגישה בכלל, ואז הפגישה עצמה נהיית מאוד יעילה, ובסופו של דבר היא מפתחת סדרה של כלים. והרבה פעמים כשאני מראה, בעיקר כשאני מראה את ההתחלה הזאת, אנשים אומרים, אוקיי, זה ממש לא הכלי שלנו, כי הוא לא מאפשר בכלל חשיבה סדורה, ואנחנו מאוד מאמינים בחשיבה סדורה, אז אני מראה דוגמה לעבודה של סטודנטית מאותה שנה, נועה בוזגלו, היא מפתחת סדרה של שולחנות, היא עובדת כל שבוע, יש לה את הסקיצות, יש לה את המחשבה מה היא יצרה, על כל אחד מהדברים האלה יש דיאלוג עם המנחה שלה, יש פה תהליך שהוא מאוד סדור. אז בעצם דווקא החוסר הגדרה הזה של מירו מאפשר יצירה של שולחנות עבודה אישיים, שמאוד דומים לאיך שאנשים עובדים בבית שלהם, בשולחן שלהם, בחלל עבודה שלהם, אז זה דבר מאוד נחמד. אני אראה רגע כמה דוגמאות של איך אנחנו משתמשים בזה בלימודים, ולמשל פעילות שאנחנו עושים, פעילות שאנחנו עושים להיכרות, שנייה ולעלה ולוחות טיפה קרובים, אנחנו מתבססים פה על פיבן, אני מניח שאתם כולכם מכירים, אנחנו מבקשים מהסטודנטים להעלות תמונה שלהם, ואז לבנות אותה מערימה של חפצים קיימים, תמונות, ואז כל סטודנט בונה את הדימוי של עצמו בחזרה מהדימויים האלה, וגם, שוב, הנוחות הוויזואלית של לעשות את זה, הנוחות היא מאוד, מאוד קל לבנות פעילות כזאת, מאוד קל לסטודנטים להפעיל פעילות כזאת, גם התוצאות הן נחמדות, וגם באמת הן מאפשרות דיון, כמו למה בחרת את האובייקטים האלה, זאת אומרת, אפשר גם לייצר דיון שהוא יותר מעמיק על הדבר הזה, לחילופין שיעורים יותר טריוויאליים של שימוש בזה, זה שימוש כמו גלריה, אנשים מעלים את התוצאות של העבודה שלהם, זו פשוט תערוכה של סוף של קורס בצילום,
כל אחד בנושא האישי שלו, ואנחנו יוצרים תערוכה. דוגמה אחרת, ושימוש בשיעור רגיל, כל סטודנט מעלה את העבודות שלו ומציג אותה, ויש דיון אל מול המסך גם. שהיתרון של הדבר הזה זה שאני יכול לחזור אחורה ולדבר על דברים שהיו בשיעור שעבר, דבר שבשיעור רגיל אני יותר קשה לי לחזור לעבודות שהיו תלויות על הקיר בשיעור שעבר. ואני אתן עוד דוגמה אחת, שזה בקורס שאני מלמד בבצלאל עם דוקטור יונה בייט, אנחנו מבקשים מהסטודנטים לחקור נושא, במקרה הזה נניח את הנושא של קפה, ואז אנחנו מבקשים מהסטודנטים כל אחד לקרוא מאמר אקדמי ולסכם אותו, וכל סטודנט בוחר מאמר אחר, כל סטודנט מעלה את המאמר שלו ואת הסיכום של המאמר, ואז נוצר בנק של ידע שכל הסטודנטים יכולים להמשיך ולהשתמש בו לתוך התהליך, שהבנק הזה, שוב, לסטודנטים מאוד נוח, הוא ויזואלי, אפשר להעיד עליו הערות, אפשר לסכם אותו עם השטגים, מאוד נוח כאילו לעבוד בתוך המערכת, אז כל הדברים האלה אני חושב שהם מאוד נוחים. מבחינת העלות, נירו, יש לו גרסה חינמית מצומצמת, יש לו גרסה חינמית מאוד נרחבת יחסית לאנשים שהם בעלי מייל אקדמי, אז אם אתם נרשמים אני ממליץ להירשם עם מייל אקדמי, ואז אתם ממלאים תופס כזה של תוכנית אקדמית, תבין את זה, זה תוכנית מאוד יפה, ויש להם גם באתר סרטונים שמדגימים איך להשתמש במירו ומה הכלים המרכזיים. עכשיו אני ננסה לעשות את ההתנסות קצרה. דורי, אני סליחה, אני מתנצלת, אני פשוט חושבת שאנחנו לא יהיה לנו זמן, אולי בסוף ננסה. אם יהיה זמן בסוף, נעשה טריק של מדריכי. אנחנו פשוט חורגים טיפה בזמנים, אבל המון המון תודה, נראה מרהיב, מדהים. אם יש שאלות, כן. את כל הלינקים של מירו, שאני חושב שהם רלוונטיים. מעולה. מעולה. טוב, תודה דורי, אם יש עוד שאלות אחר כך לדורי, אז אפשר גם לעלות בצ'אט. זה נכון, ההדגמה היא חשובה, את צודקת לגמרי גלי. פשוט קצת חורגים בזמנים ואי אפשר להספיק את הכל, ויש לנו כאן עוד דובר, אנחנו נשמח לארח את דורי ממש לאיזה סדנה עם הדגמה בהזדמנות אחרת, אז המון המון תודה דורי. ואנחנו רק עוברים לפני השאלות לאוליביה שיפמן, מנכ"ל נאוטק, שיציג לנו את קלאס. טיפה חורגים בזמנים, אבל תשארו איתנו כי שווה להישאר עם קלאס. כן, אוליביה. שלום, בוקר טוב, תודה רבה אפרת על הזדמנות. אני רוצה להציג נאוטק, אנחנו מציגים של זום בארץ, ורובם מכירים אותנו או מכירים את השירות שאתם משתמשים, והזמנו את אמנואל קלמו מקלאס, כדי להציג לכם את הפתרונות של קלאס לעולם ה-Education, פתרון שמתלבש על זום, ושמאפשר לתת גישה הרבה יותר מכוונת ל-Education. חלקם מכירים קצת כבר את הפתרון, ואנחנו רוצים לאט לאט להראות לכם את זה עוד יותר. המפגש יהיה באנגלית, הפרזנטציה תהיה באנגלית, אבל אם תרצו לשאול שאלות בהמשך באנגלית או בעברית, נוכל לעזור לכם. So, with no further ado, Emmanuel, if you can go ahead and start the presentation. Thank you. Okay, thank you, Olivier. Thank you all. I'm very pleased to be part of this webinar. And let me share first my screen. So let me start with a quick presentation, and after I will show maybe a very light demonstration of Class. So my name is Emmanuel, I'm the head of Middle East and Africa for Class, French, living in Barcelona, working for an American company and covering Middle East and Africa.
Yeah, so today I will talk a bit more about Class and how Class changed the way to teach online. Class is a company created 3 years ago by Michael Chazen, and Michael Chazen was the former CEO and founder of Blackboard. And during the pandemic, he saw his kids learning online, on Zoom actually, and he thought that Zoom was good for what we are doing now, meetings, but it's not very good for delivering a good experience in education. So we decided to create Class, and I will explain how it works. Today we have 1500 customers all over the world, and we are in 75 countries like Israel, and we have like local reseller like Naotech that help to support our customers. So definitely, and something that we all experience, the pandemic changed the way actually we deliver teaching and learning. And today institutions see an advantage of online synchronous learning to provide better flexibility for the faculties and the learners. Education has to be accessible now to anywhere, but as well to accessible to quality education. Education has to be innovative as well, because we need to prepare our workforce for tomorrow, and they need to use this kind of technology to be ready to go to the workforce. However, if you look at the difference between what you can do in the classroom and what you can do online, there is a big gap, right? And we don't identify this gap to be 70%. So basically in classroom, you can do attendance tracking, assignment, assessment, proto exam, group presentation, and so on and so on. And in a virtual classroom like Zoom or Teams, you are limited actually to what you can do, right? So the idea of Class is to fill this gap, is to provide all the tools for the teachers and for the learners to be able to replicate exactly what you do in the classroom and to do it online. So the idea from the beginning was to create an application that is fully connected to Zoom and to add some other tools actually to create engagement, to create collaboration, and to create other kind of features. So you need Zoom to run Class. The main benefit is because Zoom is very reliable, is very scalable, so you're already familiar with this platform, so we just add actually tools on the top of it. It's not like a new classroom with a new system that you need to make sure that is reliable and scalable. We use already actually the good foundation of Zoom actually to deliver this experience. So what does Class, right? So Class will reinvent the way that you do online classroom. The first things for Class is to improve student engagement. So we saw that during the pandemic, it was very hard to engage the learners. So with Class, we provide tools for the teachers to be able to assess the level of engagement during and after the classroom. So as you can see there in this screenshot, you can see that the teacher has got a participation view. You can see some gauge there. It can be red, it can be yellow, it can be green. And directly from that is able to understand if a student is very engaged or a student is not very engaged. We improve instruction as well. So what we find sometimes and the feedback from the teacher is Zoom is good, but anytime I need to share some content, I need to share my desktop, and I don't feel very comfortable to share my desktop. So what we did is we provided some tools directly in Zoom to be able to do exactly what you do. And for instance, you are able to run quizzes in Class, and as well, we provide a proctoring tool to be able to control what the students are doing. As you can see there, I can see the video of my students, and I can see their desktop. So I can see exactly, if I do an online exam, I can see exactly what they are doing. Obviously, I think the topic of today is about collaboration. So we enable a lot of collaboration in Class, right? This is one example, the group work, right? Groups is always difficult to manage when you are in your classroom. So what we provide in Class is a dashboard where you see the activity of all the groups. So I'm a teacher, I can see actually the activity inside the groups, but as well, I can see the chat on the side, as you can see there. So I don't need to go in a room to check what they are doing. I can go in the chat and I can chat with the group, but still I can see all the different groups.
I can search on content to specific group. Let's say that group one and group two are like a little bit advanced. So maybe I want to share a quiz to them. I can share a quiz directly to them only. So very tool, very useful actually for teachers to be able to manage the groups in a different manner. Otherwise, in terms of collaboration, we can share content. So we provide our own tools internally to share content. So we can either bring a content coming from Microsoft Office, from Google OneDrive, or you can upload your content before the session, and you can share that with other users. We can do the same with a web page. Let's say that I saw that we have a Miro website where I want to create some collaboration. I can share that directly in class. So you never leave class. You're always actually sharing content inside class. We provide as well a powerful whiteboard where this user will be able to collaborate and where the teacher will be able to control the collaboration between the users. And obviously we can share videos directly in class as well. But what makes class unique as well is the integration with Moodle. I know in Israel you use a lot of Moodle, and the class is fully integrated with Moodle. So what does it mean? This means directly in Moodle, I'm able actually to see my class. I click on the link and I will go directly to class without signing to the platform, right? So you're gonna be registered automatically. On the other side, every time I go to a class, my attendance will go back to Moodle, and directly from Moodle, I will be able to know who was part of the class, who wasn't part of the class. But as well, what we are bringing and something even more powerful is the ability to bring your content that you have in Moodle and to share that automatically in class, right? So I will be able to be in class. I will be able to see all my modules, all my tools that I created for my Moodle course directly in class. And I will be able to share that directly in my class. So let's say I have a quiz. I want my student to work on this particular quiz. I will be able to see my quiz from Moodle directly here and share that with the class automatically. And obviously we have all the analytics around class, right? So class will able to track everything that in terms of attendance tracking. So you know who was part of the class, who arrive, at what time they arrive, at what time they finish the class. But as well, you get a full dashboard where you get a view of all the activity of class inside class. So you know the time of the class, you know the time the instructor talked during in the class, you know the time the student talked during the class, but as well, we provide a report per user, so you know how the user were focused directly inside the class. So I've got, I think, 5 minutes left or a little bit more. Let me show you directly the application so we give you a better experience of how class works. So you should be able to see my application now. So this is class. So the first thing that we did in class is we changed the user interface. So you see it looks like Zoom at the bottom, so you can see all the Zoom icons, but we changed the interface. So we create a podium, right? And the podium makes the teacher visible at all time, and he can, but obviously at any time, if I need to switch to another user, I will be able to move another user to the podium if I want to, right? We replicate as well what we call the front of the room. So the ability to bring a student or a teacher directly in front of the room and to be able to ask him to present anything, right? So I can send that directly from there. I can ask, for instance, the presenter to be in front of the room, and maybe Luna, I want to make her a presenter and she will be in front of the room automatically. We have as well some great tool actually to understand the level of participation is what I explained before, right? So if at some point as a teacher, I want to stop my course, I want to see the level of participation of my students and focus only on the students that are not very engaged, I can click on the participation view, and this only available to the teachers, and they will be able to see the students that are not really engaged, like Jordan. She's not very engaged, she's got a red gauge. So I can actually promote her maybe as a presenter,
and she will be able to present in front of the other people. But as the topic is about collaboration, let me show you how we manage groups. Right? So directly from there, I am able actually to create breakout rooms. So I can see the different students there. I can either recreate my collaboration rooms if I want to. I can decide if I want to affect them automatically or manually. And after, I can move them to another breakout if I want to. But when I open the breakout, what I see is the dashboard. Remember what I showed you before? So directly from there, you are able to see all the groups. So you don't need to go in each specific group to understand the activity. So I can see that if they share the desktop and so on. But as well on the side, on the participant list, I can see the different students in the different group. So I can see the different level of icon and if they have different reaction, if they raise their hand. So I can see directly from here. And if I see any a problem, I can join a group directly. I can see the chats directly from there. I don't need to go in a group. So directly from here, I can go in a chat and ask the student actually if everything goes well. But obviously, I can as well share contents. So as I explained before, we can enable collaboration with different contents. So directly from there, I'm able actually to select, for instance, a whiteboard I created for them. And I will be able to share this whiteboard directly to them. So let's say I've got a group whiteboard, we can do individual whiteboard, but instead of selecting everyone, I will select in which room I want to create this particular collaboration. So very easy actually to create this kind of collaboration. You have an overview of everything. And obviously at any time, I can join a group to collaborate with them, ask them how it works. But at one click, I'm just one click away from the dashboard. So I can really click between them. Very easy for me to check the collaboration between the students. Last thing I wanted to show you, because we are talking about collaboration today, is the level of integration that we have with Moodle, right? Because you want them to share content, collaborate on content together inside the classroom. As I explained before, we are building an integration with Moodle, so we are fully LTI integrated with Moodle. This means from Moodle, you can join class without logging to class automatically, and after the attendance tracking, we'll go to class. But what we are working on now is the ability to bring the content that you have in your Moodle course directly in class and share that with the students. So let's say in my Moodle course, I've got some quizzes. I will be able to see all my content and all my quizzes that I have in Moodle directly from here. So directly there, I will be able, for instance, to launch a quiz to my students. It will single sign on to Moodle automatically, and it will launch the quiz automatically for my Moodle students. So this means that I don't need to have two platforms to share content. I have my content in Moodle, and after I can create the collaboration inside the classroom using the content that I have in Moodle. Maybe I will stop there. I think it's almost 15 minutes. So I just wanted to give you an overview of what we can do and as well how you can use class for collaboration. But obviously there are many features that we can demonstrate later on if you want. Thank you very much, Emmanuel. Thank you to you. Thank you, Emmanuel. But few sentence. Are you share a lot but chat? And then we go back to the sentence, Emmanuel. So in the minutes, I want just to clarify something in Hebrew. Are you share a lot but chat לגבי הכלים והטכנולוגיות? רובם נמצאות פה, נמצאות בסל הטכנולוגיות. אנחנו הבנו קבוצה של כלים וטכנולוגיות שאתם יכולים ומוסעות זמינים להשתמש בהם. גם לקלאס יש לנו התקשרות וגם לאינגג'לי וגם לכלים נוספים. אז מוסדות שרוצים להתנסות ומתעניינים, אז אתם מוזמנים לפנות לענת פה איתנו או למיטל באופן כללי, או לענת ממיטל, ואתם יכולים להשתמש בכלים האלו, ולבדוק באמת מה מהכלים זמין, מה צריך אחות יותר מורכבת וכו'. אז אנחנו, הכוונה היא באמת להשתמש בכלים האלה, ואתם מוזמנים לפנות אלינו. ועכשיו נעבור לחלק של השאלות, אפרת, אז אם ספציפיות. אנחנו
חרגנו מלוחות מלוח הזמנים, כי באמת הכל היה כל כך מעניין ומרתק. אז קודם כל המון תודה לכל המשתתפים, לטליה, לדורי, לאמנואל. אם יש שאלות, אז ומי שרוצה להישאר, אז המיקרופון כאן פתוח ומוזמנים, המציגים כאן איתנו, אז מוזמנים. אוליביה, אם אתה רוצה להוסיף משהו, אז אתה מוזמן. כן, תודה אלי, תודה אפרת. אני מקווה שפתרון של קלאס עניין אתכם. זה פתרון שבאמת מתקדם מאוד ונותן את הפן שזום לא נותן. נשמח מאוד לעשות פרזנטציות יותר לעומק. אם אתם מעוניינים, אז בהחלט תפנו אלינו, למיטל, אלי, אפרת. ונשמח מאוד לארגן דמו. אוקיי, שאלות? יש כאן... אני, זה בסדר. אני מרצה לכימיה, ומרבית הכלים, למעט קלאס אולי, הם נראים יותר מתאימים לנושאים כמו ממדעי החברה, מדעי הרוח, אולי אפילו ביולוגיה בחלק מהמקרים. איך משתמשים בכלים כאלו כאשר אנחנו, אני לא מדברת על קלאס, קלאס זה באמת האפליקציה ששם אפשר להשתמש גם לזה, אבל בכימיה למשל מרבית הדברים הם פשוט, לא מרבית, חלק גדול מזה זה חישובי, יש גם תיאוריה כמובן, אבל גם בתיאוריה יש פחות דיונים, והכלים האלה נראים לי יותר מתאימים לדיונים, אז איך בכל זאת... כלים שיתופיים או בכלל? השיתופיים, בעיקר השיתופיים, כי אני כן הייתי רוצה שמישהו מתמודד עם, סליחה שאני בלי מצלמה פשוט התקלקלה, אני כן הייתי רוצה שסטודנט ידע להתמודד לבד עם פתרון שאלה, כמובן שיש קושי אז אחר כך מטפלים בו, ולא שכולם מעלים רעיונות, הרבה פעמים קורה שמישהו זורק את הרעיון ואז אחר כבר יודע לפתור את השאלה, אבל לא יודע להתחיל את השאלה מראש. אז השאלה היא איך מתמודדים עם היבטים כאלו כשמדובר בהוראה בזום. את הצורך שלך הוא מה? את מדברת פחות על שיתופיות ויותר על עבודה עצמאית? הצורך, מה הצורך? הצורך הוא ליצור עניין בזום, בהוראה בזום, כשעדיין אני מודעת לזה שהעבודה היא ברובה לא שיתופית. אז אותם, הקלאס הוא נהדר, כי הקלאס אני יכולה לעקוב אחרי דברים, ויש שם עניין שיש לה, כן יש את ההיבט השיתופי, כי אני כן צריכה, אני כן רוצה, לא צריכה, רוצה גם את ההיבט השיתופי. אבל השאלה היא איך הופכים את הזום למשהו יותר, נקרא לזה במרכאות אינטראקטיבי, בהוראה בכימיה. זה, אני יכולה להגיד באופן כללי, ולאו דווקא לכימיה, אם את כבר נפגשת עם הסטודנטים בזום, אז צריכה להיווצר איזושהי אינטראקציה. אם העבודה היא של הסטודנט מול התוכן, אז למה את נפגשת איתם בזום? זאת שאלה אחת. אני אמורה ללמד אותם איך לגשת, מה הרעיון שעומד מאחורי זה, איך לגשת לפתור שאלות. אז זאת אומרת, על ההבנייה של החומר, על התומת, על ההרצאה. כן. תראה, אני חושבת שאולי גם דורי יכול לתת מענה, דווקא הכלים השיתופיים האלה, יש גם עבודה עצמית בכלים שיתופיים, זאת אומרת, סטודנט יכול ליצור לעצמו מרחב למידה, במפות חשיבה, מרחבים אישיים. דורי, אתה רוצה להרחיב גם על זה, מרחבים אישיים? אני אגיד שאצלנו בעצם לכל סטודנט יש דף מיר, כאילו, יש את הדפים של השיעורים, ויש לו גם דף אישי, שבו הוא בעצם שם את ההתקדמות שלו בכל הקורסים, ומאפשר גם באמת לנו, ומאפשר, אני אתחיל מהסטודנט, והסטודנט המאפשר איזה רצף, הוא יכול לחזור בקלות לחומר, הוא יכול לחזור לחומר שאולי הוא פגש אותו מקורסים אחרים, ומאפשר לנו לעקוב, שם הקו אחרי סטודנטים, עם האחרים של סטודנטים לא נמצאים בשיעור אחד, קל לנו לעקוב אחרי מה שהם עושים, אבל להם עצמם זה מאפשר באמת לרכז בצורה, שוב אני אומר, בצורה ויזואלית, בצורה פרוסה, את כל החומר של הלימוד. זה אולי לא רלוונטי לשיעור עצמו, אבל זה רלוונטי לדרך שבה הם עובדים בכלל, לסביבת למידה שלהם. לתהליך. תודה. וגם בקלאס וגם באנגייג'לי אפשר באמת להעלות תוכן אל המערכת, אל הפלטפורמה הסינכרונית, ואת כן יכולה לתת לכל סטודנט לעבוד מול החומר ולעקוב אחרי התקדמות של כל סטודנט. כן,
אבל זה באמת משהו שצריך להתארגן אליו מראש ולהעלות את החומרים אל ה... או אל סביבת המודל או אל הכלי הסינכרוני, או תלוי באיזה סביבה את נמצאת. אני חושב שכהערה אולי נוספת שמשלימה לזה, זה בעצם אנחנו מזהים, אם מסתכלים על כל התמונה הרחבה של שילוב כלים בהוראה ולמידה, זה שיש, אנחנו יודעים שיש כלים שמותאמים לדיסציפלינות, לתחומי דעת שונים, וצריך להתאים אותם. יש דברים שהם באמת אפשר, הם ניתן להשתמש בהם במגוון רחב של שימושים, אבל יש יותר ויותר כלים שהם ספציפיים לדיסציפלינה. ואנחנו מנסים לאתר יותר ויותר כלים שונים לדיסציפלינות שונות, ויש לנו אפילו איזושהי חלוקה ראשונית של זה, אבל לאט לאט ננסה להרחיב את זה. זה נקרא באתר של מיטל? כן, גם באתר של מיטל, אבל גם בסל עצמו, אם את מסתכלת, ככה אני רק אולי נסה לראות את זה אולי תכף, אבל גם בסל עצמו כבר חילקנו את זה לתחומים שונים, של תחומים שונים שכבר, הנה אני רק אראה את זה בשנייה ואנחנו נמשיך כבר בשאלה הבאה, אבל את רואה פה נאמר את החלק האחרון של סביבות תרגול, כבר יש לסטם ויש מאגרי מידע ויש פיתוח תוכן וקורסים. זאת אומרת, אנחנו יודעים למדעי הרוח צריך כלים אחרים ולמתמטיקה ומדעים מדויקים צריך כלים אחרים, אז גם פה אנחנו מכוונים, ואני רוצה מאוד להרחיב את זה, כי זה מאוד יקל על השימושים השונים. טוב, תודה רבה. אם יש עוד שאלות. תודה רבה. אבל תודה רבה לכולם. אמנואל, תודה. Thank you very much. Thank you very much, אמנואל. Thank you to you. תודה.